כשהטלפון צלצל, עוד היינו באמצע סעודה שלישית. בארוחה כולם צחקו עליי ואמרו שאני היסטרית ופחדנית בדיוק כמו אמא שלי, ודווקא היה לי כיף לצחוק על עצמי קצת, כי באמת הייתי ממש היסטרית כל השבת, ופחדתי שמשהו הולך לקרות. אז למרות שהייתי באותו רגע היסטרית ופחדנית כמו אמא שלי, הזכרתי שרוב הזמן אני רציונלית והגיונית כמו אבא שלי. אז ניסיתי להירגע, ובאותה ארוחה יכולתי אפילו להצטרף לכולם ולצחוק על עצמי. ואז צלצל הטלפון. זה קרה לפני 12 שנה בערב ליל שבת. מחבלים שפרצו לדירה בקריית ארבע רצחו את הרב אלי ודינה אורביץ. ביתם בת 7 סדן שהייתה אז בת 28 איבדה ברגע אחד את שני הוריה ונותרה עם חלל אפל של יתמות ושל כאב. בספרה ואין יותר גבעול שראה האור לאחרונה היא מספרת על הזוגיות המופלאה של הוריה, על החיים שלאחר הפיגוע ועל ההתמודדות עם האובדן. תמיד הרגשתי שיש לי את ההורים הכי מיוחדים בעולם. היה להם סיפור חיים לא שגרתי. העיד גם על תהליכים פנימיים שהם עברו. שיקף באיזשהו מובן גם תהליכים יותר כלליים של עם ישראל, שעולה לארץ ישראל, מברר את מקומו פה. סיפור שלהם היה ראוי שיהיה מסופר, גם אם הם לא היו נרצחים בסוף. הרב אלי גדל בארצות הברית. בגיל 16 הגיע לארץ למה שחשב שיהיה ביקור קצר אצל דודתו. אך התאהב בארץ ונשאר. אמא של בת 7, דינה אורביץ, נולדה בוושינגטון למשפחה אמריקאית מתבוללת. בשלב מסוים החלה להתעניין ביהדות והגיעה לארץ לשנה. כאן נפגשו השניים והחליטו להתחתן. הקשר ביניהם היה חזק ואוהב מהרגע הראשון. יחד הם גיבשו דרך חיים מיוחדת וסללו מחדש את אהבת החיים מתוך התורה. היו חברים מאוד טובים. המון יצאו לחופשות ולטיולים קצרים. הייתה ביניהם חברות מאוד עמוקה. היו אנשים חזקים, כל אחד עם עוצמות. פתאום כאילו אני צריכה להתמודד עם זה שהם אינם בלעדיהם, זה כאילו הרגיש לי בלתי אפשרי לגמרי. אני כותבת כבר שנים את הספר. הוא מספר עליי ב-24 שעות הראשונות. מהרגיש שזה נודע לי עד סוף ההלוויה. 24 שעות שמי שלא עבר את זה קשה לו מאוד לדמיין מה עוברים בזמן הזה. הספר מדבר על הדמויות של ההורים שלי, שהדגש הוא על החיים. לפעמים אפילו הרגשתי שזה קיצ'יות להתאפס לסיפור שלהם. כי כאילו יופי, סיפור, נייס, אבל בשבילי הם אבא ואמא. ובשבילי הם הרבה יותר מהסיפור הזה. והם כל רגע בחיים, הם כל שנייה. והשורה הזאת, ואין יותר גבעול, היא מצד אחד בצורה מאוד כואבת, מבטאת את מה שאין. אני הרגשתי בפרידה הזאת עם ההורים מאוד את האין, אין חיבוק, אין שיחת טלפון, אין שבתות ביחד, ומאוד את היש הרוחני. יש את האהבה, ויש את האמון הגדול. לפעמים אפילו בעוצמה יותר גדולה, כאילו אני זוכרת שאמרתי פעם הייתי צריכה להרים טלפון בשביל לדבר עם אמא שלי. היום אני אפילו לא צריכה את זה. אני יכולה כאילו לדבר איתה דרך המקומות הפנימיים. אני צריכה את העיניים שלכם, המבט המעריץ שלך אבא, שיגיד לי שאני בסדר, שהתמודדתי כמו שצריך, שבניתי משפחה לתפארת, שאתה מרוצה ממני. והמבט המתפעל שלך אמא, העיניים הנוצצות, על כך שהילדה הבחורה שלך הגיעה כל כך רחוק, שהנה היא בבית עם הילדים והיא מחייכת אליהם ורואה אותם ואוהבת אותם. אני רוצה שהעיניים שלכם לא יבעלו מהטלטלה, מהכאב, מהגעגוע, שתגידו שידעתם שכך יהיה, שמותר לנו כל כך לכאוב. אנשים אומרים הזמן יעשה את שלו, או הזמן לא יודעת מה. כל אדם שהתמודד עם עוצמה כזו של כאב, יודע שהזמן לא מקהה את הכאב. הזמן עושה המון דברים, אבל הבום הזה שבו אתה כאילו נפגש עם המוות בעוצמה כל כך גדולה, נשאר בום כל החיים. בתמונה הזאת הם צילמו את עצמם ביום שישי בבוקר, שבערב הם נרצחו. לא הרגשתי שיש איזה משהו שמחזיק אותי או איזה עוגן. אמונה זה דבר מורכב. אני לא חושבת שהיא מפתח להתמודדות. היא בטח מתבררת, בגלל שאני כל כך מאמינה, אז הרגשתי גם המון כעס כלפי הקדוש ברוך הוא. אני לא מקבלת איסורים באהבה, וואו, יופי, תמשיך לנסות אותי. עברתי את זה, אני אעבור... לא, ממש לא, ממש לא. אני כאילו בשיח איתו. הבת שלי נולדה חצי שנה אחרי,
אני ממש זוכרת את הרגע של הלידה, ואני חושבת שזה היה הפעם ראשונה בחיים שחוויתי עוצמה רגשית כזאת, שיכולתי בו זמנית להרגיש שמחה אינסופית על זה שהיא נולדה, ועצב אינסופי על זה שההורים שלי לא נמצאים. וזה לא היה אחד לחשבון השני, השמחה לא הורידה טיפונת מהעצב, והעצב לא הוריד טיפה מהשמחה, כאילו הם יכלו להיות שם שניהם בו זמנית. כשמסתכלים על החיים כדבר גדול מאוד, וכאילו מה יהיה, ועל העתיד, ומנסים לדמיין את החיים בתוך האובדן הזה, אז זה כמעט בלתי אפשרי. מה שלי נותן כוח זה שאני בסך הכל צריכה לחיות את הרגע הבא. וברגע הזה, ממש עכשיו, אני יכולה לבחור שיהיה לי כוח, לחייך, לשמוח, ומתוך אמונה שהקדוש ברוך הוא ייתן לי כוח לרגע הבא. הספר הזה הוא לא מחזיר אותם לחיים. אבל לפעמים אני מרגישה שהספר הזה הוא כאילו פיצוי לעולם, כאילו העולם הפסיד אותם. והנה, אני שולחת לכם פיצוי, מה לעשות? פיצוי זה אף פעם לא כמו הדבר המקורי. אבל פיצוי קטן, שתרגישו מה הפסדתם, ותבינו כאילו איזה גדלות הייתה פה.